רשמית, היום מתחיל החורף. היום אנחנו גם מדליקות נר רביעי של חנוכה ושרות באנו חושך לגרש. אבל האם עלינו לגרש את החושך? זו השאלה שהנחתה אותי כשכתבתי את הרצאה הזו. ולמען האמת זו שאלה שמעסיקה אותי מאוד בשנים האחרונות. אני חושבת שלא במקרה התכנסנו דווקא בלילה המיוחד הזה לחגוג את צאתו לאור של הספר על משכבי בלילות של אושרת אסייג לופז. הספר מתאר את 3 השנים האחרונות בחייו של הגיבור הלאומי היהודי-רוסי יוסף טרומפלדור, כאשר צדדיו האפלים של אותו גיבור מבצבצים להם מתוך התקופה האלימה, המרתקת ומלאת התהפוכות של סוף מלחמת העולם הראשונה והשנים שאחריה. אושרת אמביוולנטית מאוד לגבי צדדי הצד של טרומפלדור, ובכל זאת, בצעד אמיץ, היא בוחרת להציגם, לצד תועפות של אומץ, טוב לב, נחישות, קריזמה והקרבה. אושרת פורסת בפנינו את סיפורו של גיבור גדול מהחיים, שכוחו שלו מעתיר עליה והופך להיות כוחה שלה. נקודת המוצא הזאת ריתקה אותי, מאחר שגם אני הקדשתי כמה שנים מחיי לכתיבה גם על גבר יפה תואר, שנלחם בכמה מלחמות, אבל לא הגיע לדרגה של קצין. אני מדברת על הסופר הישראלי דוד שיץ, שכתבתי עליו את הדוקטורט שלי, ונקודת המוצא לכתיבה שלי על אודות חייו ויצירתו הייתה היותו אנטי גיבור. אני חושבת שלא פחות משנקודת המוצא הזאת אומרת משהו על טרומפלדור ועל שיץ, היא אומרת משהו על אושרת ועליי. אושרת מחזיקה בידה את אש הגחלת ההומניסטית, שלפיה על הטוב לגבור על הרוע, על האור לגרש את החושך, ואילו אני עם יד על הלב מוקסמת מן האפלה ונמשכת אליה. לפני שהגש לדבר על הספר עצמו, אני רוצה לשתף את הקהל המכובד בהתפעלותי הרבה ממנו. הקריאה בו דורשת מאיתנו כוח ונחישות, שאולי מסירים במשהו את הכוח והנחישות שעימם יצא אושרת למסע הארוך וחובק העולם עם דמותו של טרומפלדור, ועם השנים הקריטיות בהתפתחותה של התנועה הציונית, שהיו קריטיות גם לאירופה שעיצבה מחדש את דמותה בעקבות המלחמה העולמית. חוויית הקריאה מתגלה כמתגמלת מאוד. אושרת מצרפת אותנו למסע ההיסטורי ושוזרת בו הומור, שנינה ואירוטיקה, המתרקדים לכדי יצירה בשלה שנכתבה במלאכת מחשבת. ברכות חמות גם לעורך של הספר, יגאל שוורץ. יגאל, סיפרת לי על הספר כבר לפני 4 שנים בערך, ודיברת עליו בהתפעלות ובהתלהבות רבה, והיצירה זכתה למיילד מושלם. במרכז היצירה עומדת דמותו של טרומפלדור, שמתכתבת עם מיתוס הגיבור הקלאסי, הגיבור שמרפא את החברה, שמעתיר עליה מאופיו החיצוני והפנימי. הציר המרכזי שעליו מבוססת היצירה הוא ציר האהבה הרומנטית בין אמה לבונטין הבדיונית לטרומפלדור, שנסוך עליו עילה טרגית של אי אפשרות מימוש האהבה, והעובדה שאמה היא דמות בדיונית ושטרומפלדור מעולם לא ניסה, בוודאי תורמות לכך. כמו בכל ההתחלות של סיפורי אהבה עסיסיים ואירוטיים מבית מדרשה של ג'יין אוסטין, שאושרת מושפעת מאוד מכתיבתה, כאשר אמה וטרומפלדור נפגשים לראשונה בארוחת ערב בבית הוריה העשירים של אמה בלונדון של מלחמת העולם הראשונה, הם, תאמינו או לא, ממש אבל ממש לא סובלים אחד את השנייה. כמובן, בהמשך הדרך שהם יגלו שהם דווקא מחבבים אחד את השנייה, תופענה דמויות אחרות שתפרנה להן לממש את אהבתן. אמה היא דמות שמתאימה לממדיו העצומים של טרומפלדור, כפי שאפשר ללמוד מן הציטוט הבא. תראי, אמרה מורוסיה, ביסוס. אני מבינה שקשה לעלות על סוס ולרכוב כאילו מעולם לא העיף וריסק אותך, אבל את מוכרחה להחליט. אוסיה לעולם לא יחיה חיים שקטים ורגועים. הוא אומנם חולם על הקומונה שיקים בארץ ישראל, על השדה שיחרוש ועל הבית שיבנה, אבל הוא לא יתרחק מהסכנה. כל מהותו נמשכת לחוויות הזאת, אגב, המילה הזאת זו גם מילה שחוזרת הרבה ברומן. הלוואי שלא היה עניינך. מדוע את מחייכת? מצחיק הדבר שדווקא את תבקשי זאת, הלא משום אהבתו לחוויות הזאת הוא נמשך אלייך. אמה לא ידעה אם להיות מוחמאת או להיעלב.
האהובות הקודמות שלו כולן היו נשיות במובן הרך, הענוג והחינני של המילה. אמה היא נשית מאוד, אבל לא במובן הרך, הענוג והחינני של המילה, אלא במובן החצוף, המתריס והמורדן של המילה, שהוא כמובן המובן המענג ביותר של המילה. אבל ציר האהבה של טרומפלדור לאמה אינו הציר המרכזי היחיד ברומן, אלא הוא ציר משלים לציר אהבתו של טרומפלדור לציונות, לדמותו של היהודי החדש והלוחם ולהתיישבות היהודית בארץ ישראל. אושרת מפגישה אותנו עם שפע של דמויות אמיתיות וססגוניות מן ההיסטוריה הציונית והבריטית. ואני חייבת להודות שמכולן, ז'בוטינסקי היה מי שילך עליי את הקסם הרב ביותר, עד כדי כך שהיה לי קשה להיפרד מדמותו. דרך יצירתה של אושרת אנו נחשפות לשאלות מעמדיות, מגדריות ופילוסופיות עמוקות. מעל כולן מרחפת השאלה, האם גיבורים כמו טרומפלדור יכולים לחיות כיום? האם ביכולתנו כחברה להכילם? ומה משמעותה של הגבורה כיום? אנו חיות בתקופה חשדנית כלפי מושג הגבורה הרוחנית, מאחר שתקופתנו מקדשת את החומר, את הזהות האישית, את הצלחתו של האינדיבידואליזם והתפתחותו. הגבורה בחיינו כיום היא לעשות אקסיט, והרי רק לפני 100 שנים הדברים היו שונים כל כך. הגבורה הרוחנית היא סוד המשיכה של אושרת אל טרומפלדור, הגיבור שאחוז ברגעים ההיסטוריים הקונקרטיים שבתוכם הוא פועל, ואליהם הוא מודע בחושים פוליטיים מחודדים למדי, ובו זמנית מבטא בחייו את תכונותיו האלמותיות של הגיבור. ובהקשר של הגבורה חשבו על השלישייה הבאה. יוסף טרומפלדור, יוסף לואידור ויוסף חיים ברנר. בני אותו דור ובני אותו אזור הולדת גיאוגרפית פחות או יותר. חגגנו לא מזמן את אסופת סיפוריו ומאמריו של לואידור שראתה אור בעריכת יגאל ונועם קרון. כפי שהיצירות של לואידור היו גלויות לכל, אבל רק חלקן פורסמו במרוצת השנים, גם סיפוריו הקצרים של טרומפלדור גלויים לכל, אבל לכל מי שניגש לארכיונו, אבל אף אחד מלבד אושרת לא חשב להוציאם לאור או לכתוב עליהם. אפשר שהסיבה היא הקושי ליישב את היצירות של טרומפלדור, כמו גם של לואידור, לכדי תבנית אחת, ויגאל, אתה דיברת על זה בערב ספר שהיה פה. אפשר לדוגמה לראות ביואש, הדמות המפורסמת מסיפורו של לואידור, דמות מיתית שנדרשת להקריב את עצמה לטובת המהגרים הנורמליים שירשו את הארץ, מי שמכשירה עבורם את הקרקע. ואפשר גם לראות בה דמות שלואידור היה אמביוולנטי כלפיה, ואפילו ראה במפירת טאבו, כפי שלמדתי מאחרית הדבר של יגאל. ואילו הסיפור היחיד שפורסם של טרומפלדור הוא סיפור שכתב ברוסית, והתפרסם בעיתון רוסי ב-1919 על אודות גבורת החייל החרדי ורטהיימר. סיפור שמבוסס על התרחשויות אמיתיות מתקופת שירותו בגליפולי כסגן מפקד גדוד רוכבי הפרדות בצבא הבריטי. שאר סיפוריו הקצרים של טרומפלדור שתורגמו לעברית על ידי אושרת ויאנו דודלר בתרגום מצוין, מוסרים את התנועות העדינות ביותר בנפשם של גיבוריהם, ומבילים אותם לנקודת אל-חזור, בין אם במוות או במימוש חלקי של תשוקת בשר, כמו בסיפור הנשיקה. הגיבורות שהן נשים בזנות בסיפור אין מוצא, מגיעות אל הערה בהתאבדותן. התאבדות שחושפת את הצביעות של החברה שבה הן חיות, ועשיתי עכשיו ספוילר לטרומפלדור, אבל אני לא אעשה. סיפורים אלה אינם קשורים לארץ ישראל, והם מתארים מאורעות אורבניים מחייהם של סטודנטים, אנשי שוליים ואנשי משפחות. אין בהם סממנים יהודיים או ציוניים, והם הזכירו לי מאוד את האסופה המופתית דבלינאים של ג'יימס ג'ויס, שנכתבה בשנים שבהן כתב טרומפלדור את סיפוריו בתחילת המאה ה-20. השניים כתבו על תשוקות לא ממומשות, בסדר חברתי כפוי ופוריטני, ותיארו גיבורות נשים ואפילו נשים בזנות. גם אצל ברנר מופיעות נשים, אבל לא באותה כמות כמו אצל טרומפלדור וג'ויס, ואצל לואידור הנשים נהדרות לחלוטין בקטע מטורף. טרומפלדור, ברנר ולואידור נרצחו בארץ ישראל על ידי ערבים בבתים שהיו באזורי ספר בגבולות לא יציבים. טרומפלדור כגיבורו ורטהיימר היה עסוק מאוד בשאלת המוות והיכולת להיוותר אמיץ מולו, למות עם מסר אל הקהילה, מוות שלא יהיה לשווא.
אם כבר למות, אז למות בעד ארץ. אם כבר למות, אז לחיות חיים של אנוש שלם בתכלית, כפי שתיאר ברנר את טרומפלדור. טרומפלדור ביקש שהחיים והמוות ישלימו על אחד את השני. במקומות בחיים שבהם ברנר התקשה והיסס, טרומפלדור הגיע עם תשובה מוחצת. ואולי בגלל זה ברנר כינה אותו איש צבא, בהספד שכתב עליו, כינוי שמתעלם ומפגיע מן ההיבט הארטיסטי שבו, התעלמות שהיו שותפים לה שאר חברי היישוב ואחר כך אזרחי המדינה, ושאושרת מבקשת לתקנה בדוקטורט שלה. ברנר, טרומפלדור ולואידור חיפשו את דרכם בפוליטיקה ובספרות, בתקופה של חיפוש צורות חדשות וקונספטים חדשים. וכך יוצא שבסיפור ורטהיימר, טרומפלדור מתאר את חייו וצופה את מותו שלו, את נטל ההוכחה שנשא על עצמו, ואת המילים המלחמות שביקש להותיר לפני המוות. באופן הזה הספרות והחיים שזורים כה עמוק האחד בשני, בחייהם של שלושת היוספים, ומכאן שגם בחיים שלנו, הקוראים את מותם ואת יצירתם ומחפשים בה תשובות. מעניין להשוות את לואידור לטרומפלדור גם דרך יחסם לפרעות ברוסיה. בסיפור יואש, לואידור מתייחס לפרעות שהתרחשו ב-1903 וב-1905, מאחר שהסיפור נכתב ב-1911. ואילו טרומפלדור במכתב לחיים ויצמן כתב על הפרעות שהתרחשו בזמן מלחמת האזרחים ברוסיה ובאוקראינה ב-1919, שאליהן היה עת, וזה אחד מהתיאורים הכי יפים בספר שלך והכי מרגשים שליוו אותי. מה שהם רואים, אמה וטרומפלדור. אני אקרא קודם את לואידור ואחר כך את טרומפלדור. חרפה, חרפה. לא נשמע עוד כדבר הזה, שיתחברו אנשים בבתיהם וימתינו עד שיבואו הפורעים לרוצץ את גולגולותיהם, כמו שרוצצים את גולגולות הנחשים, ואתה משתתף בצערם של אלה, פריות נבזות כאלה אינן ראויות להשתתפות בצער. אבל יואש, אילו היית ברוסיה וידעת את מצב היהודים שם, אחת קרא יואש בחמה עזה, הלא גם הנחש מגן על עצמו. ואני עוברת הלאה כי אין זמן. וכך מסיים טרומפלדור את מכתבו לויצמן, שאושרת מצאתו בארכיון של נחום סוקולוב, ולא ברור האם ויצמן קרא אותו כלל, ואם קרא, האם עשה משהו בעניין הזה. הכל זועקים לתקווה, תקוות שווא, להסב את לב המנהיגים למתרחש. צועקים גם כדי לבלום את הפחד התוקף את הכל, למשמע זעקות הנשים הנאנסות והגברים הנרצחים. נשק אחר אין להם, ובאמצעי אחר אין הם משתמשים לפי שעה. הזעקות האלה, בלילות, תלויות ועומדות בחלל האוויר, מעל הערים ולעיירות שבהם מצויה אוכלוסייה יהודית. את אוזן, אולי האוזן היהודית הרגישה שלך, תקלוט את זעקת הייאוש של היהודים ברוסיה. הקשיבו לקולות השונים שנשמעים בשני הטקסטים האלה, קולות שקיימים בתוך הקיום היהודי המתחבט של תחילת המאה ה-20. שאלת הקורבנות והכוח, וכיצד להגיב לנוכח אלימות כה קשה, כל אלה שאלות שממשיכות להעסיק אותנו כיום. אלה הם גם ביטויים לצדדים האפלים בציונות, שנהגה ונוהגת באלימות לא רק כלפי ערבים וכלפי הערביות עצמה, אלא גם כלפי היהודים, כלפי דימויו של היהודי החלש והגלותי. במכתב זה טרומפלדור מתגלה במלוא רגישותו ודאגתו לעמו. הוא, בניגוד ליואש, מסוגל לגלות חמלה כלפי עמו, והוא גם מסוגל להיות עם סבלו של עמו בניגוד לחיים ויצמן. טרומפלדור מודע לפער המעמדי בין מי שבא ויוצא במסדרונות הכוח של השלטונות כוויצמן, ובין שאר העם העני שהוא חומר טרף להמון הזוהם. אושרת השתמשה בדברים שטרומפלדור כתב ושילבה אותם בספרה. כשטרומפלדור נשא אמירות על גורלה של הארץ ועל המלחמה שתתקיים עליה, הוא כבר הכין את עצמו להיות דמות מיתית. 100 שנים לאחר מכן, אושרת השתמשה בציטוטים שלו אחד לאחד כדי לקרקע את דמותו האגדית ולתת לה את הפנים שנלקחו ממנה, אבל גם כדי להדירה. טרומפלדור היה דמות מיתית עוד בחייו, הוא היה סלב, אגדה, מישהו שמותח עוד ועוד את גבולות יהדותו ואנושיותו, שילוב בין ג'יימס בונד לדיפלומט מחונן. וזה מהספר של אושרת. קפיטן,
אם תצליח להרשים את ראש הממשלה כשם שהרשמת אותי, אין ספק כי האישור יינתן. אמה פסל לצד טרומפלדור וטעתה. איך הוא עושה זאת? רותם פוליטיקאים ועסקנים להוציא לפועל את תוכניותיו. הם המתינו מעבר לדלתות עץ כפולות. עיני העלמה קרנו, שער בנפשך, יכול להיות שכבר מחר תקום לשכה לגדוד יהודי. טרומפלדור היה ספקן. אם להבטחות פוליטיקאים היה כיסוי, כבר מזמן הייתי בארץ ישראל. לבונטין וטרומפלדור הן שתי דמויות פורסט גאמפיות, שנמצאות בצמתים חשובים ביותר של אירופה וארץ ישראל. אך לעומת הסרט האמריקאי המפורסם שמקדש את התמימות שהיא תמימות מזיקה, הרסנית, משליכה ואלימה, לבונטין וטרומפלדור הם שועלי קרבות מחוספסים שאינם הולכים שולל אחר סיפורים של אחרים. כל הספר הוא שיר הלל להתגברותם על מכשולים, לפיקחונם ולחוכמתם, בניגוד למריסיה ולגרישה לדוגמה שהולכים שבי אחר הקומוניזם, או למישהו קצת פחדן כמו ז'בוטינסקי, אבל הוא עדיין הדמות המעטפת עליו. ועכשיו לאפלה של טרומפלדור. הגיבור, לפי חוקר המיתוסים ג'וסף קמבל, אינו צריך רק לגלות אומץ לב ונכונות להקריב את עצמו למען החברה, אלא להיות בעל יכולת לאהבה. נישואין אינם פרשיית אהבה, שהיא דבר אחר לגמרי. נישואין הם מחויבות לעצמך, לאדם השני, שהוא למעשה החצי השני שלך, ואתם מהווים את השלם. פרשיית האהבה אינה כזאת. שם אלה הם יחסי עונג, וכאשר הם מפסיקים לענג, זה נגמר. אולם נישואין הם מחויבות לכל החיים. אם הנישואים אינם בראש דאגתך, אינך נשוי. אני אומרת את זה למי שהרבה. ואני לא מתכוונת רק למי שנשוי. אני מתכוונת, אני חושבת שאם נוכל לקחת את הדברים האלה צעד אחד קדימה, זה המקום שבו אנחנו רואים את הזולת ונותנים לו להיראות במלוא פגיעותו וחשיפתו, ואנחנו לא מפחדים מזה ונותנים לזה מקום, וזה איזשהו עניין של נשמות שנפגשות. במציאות ובספר, טרומפלדור הוליך שולל את ארוסתו פירה, בזמן שניהל רומנים עם אחרות. ואילו עתה המכתבים מאלכסנדריה עוררו בו חוסר סבלנות, והכתיבה אליה הפכה לחובה. מה השתנה? הרי פירה נותרה אותה פירה. עדינותה וקסמה לא הייתה ממום במום, והוא אותו אוסיה. ובכל זאת משהו דעה. רגש עדין ויקר התמסמס. בחוסר נחת הוא העביר את אצבעותיו בשערו ושב וחשב, כך היה איתי תמיד עם נשים. אמה וטרומפלדור היו עדים יחדיו לרצח, קרבות, פוגרומים, אונס, רעב וכלייה. ובכל זאת, אמה אינה בוטחת בטרומפלדור. היא סבורה שאם תקיים עמו יחסי מין מלאים, ואם תחשוף את רגשותיה האמיתיים בפניו, הוא יעזוב אותה. את חוסר ביטחונה באהבתו שמרה לעצמה. לא, היא חשבה, אני לא טיפשה. אוסיה הוא מסוג הגברים הנמשכים אחר הבלתי מושג, וגם אותי הוא רואה באור אידיאלי. אם יתוודע לאמה האמיתית, חסרת הביטחון, המשתוקקת לו ומבועטת בטירוף, הוא עלול לאבד עניין. אושרת מבקשת לפתור את הקונפליקט הצל והאור בטרומפלדור, בצנת סיום מפליאה ומרגשת, שבה היא מעניקה לו סוף אחר, שבו הוא נחלץ מן הנפרדות שלו, נפרדות זוגית ונפרדות מיתית. סוף שבו הוא הופך לגבר, בשר ודם, שמתאחד עם נשמתו התאומה. הוא מסכים להתמסר אליה ולקרות עם הברית. בסוף הזה הוא אינו סולד עוד מן הרעיון של הברית הזוגית. הסוף הזה הוא סוף חלופי, כפי שאנו יודעים, שממנו נעדר המוות ההירואי בתל חי. טרומפלדור חי למען עצמו, ולא מת למען ארץ. הוא נמלט משריון המיתוס, החונק והמצמית, כשהוא הופך מרוח לבשר, ממיתוס לאדם, ומגלה נאמנות לאישה אחת. אושרת שפטה אותי בהתלהבותה מטרומפלדור, ובמילותיו של ג'יימס הילמן, השתלבותה של אושרת תרמה לתחכומן של דמיונותיה. אושרת שיקרה כדי להמציא עוד ועוד את אהבתה, מתוך הרעב לצורות וליופי,
כאשר היא משוחה בשמן תשוקתה שלה וגולה מליבה שלה. כך נולד הספר הזה. אושרת אף הגשימה בחייה שלה את הדימוי של טרומפלדור. היא יצאה למסע החיפושים האישי שלה בלי לחכות אף אדם אחר, וייסדה משהו חדש, כשהיא נאמנה לעצמה ולמשפחתה. בדיוק כפי שהמקום הזה, בית הסופרים, הוא פרי המצאתו ויוזמתו של גיבור אחר, יגאל. הוא מנוהל על ידי גיבורה נוספת, דנה, ונתמך על ידי עוד גיבורה, רבית. לא עבודה עכשיו, מקימים מסדר. לגמרי. המבט של אושרת על גבורתו של טרומפלדור מדריך אותנו לגלות את גבורתנו שלנו, וקורא בנו למצוא את המלאך שלנו, שמבקש מאיתנו להוסיף אור לעולם דווקא מתוך האפלה. תודה רבה.